לו פס הצהוב.
19 דקות לאשקלון, יצא מרציף 2, הנכם מתבקשים להתרחק משפת הרציף. הרכבת של השעה 5:24 דקות למודיעין מרכז, היוצאת מרציף 2, תתעכב כ-5 דקות. הצפון, פרסמה נורדם, כל השרון סבלו, רעננה דרום, רעננה מערב, הרצליה. מהקרונות הקיצוניים ביותר בחלק מהתחנות במסלול הנסיעה. מומלץ להתקדם אל עבר מרכז הרכבת לפני הירידה בתחנת היעד. תודה ונסיעה נעימה. 5:24 דקות למודיעין מרכז, היוצאת מרציף 2 תתעכב כ-5 דקות. The train of 5:24 to Modi'in Center, departing from platform 2, will be delayed by 5 minutes. הרכבת של השעה 5:25 דקות להרצליה, יצא מרציף 1, הנכם מתבקשים להתרחק משפת הרציף.
דירה חולפת ברציף 2, נא להתרחק משפת הרציף אל מעבר לקו הצהוב. נוסעים עיקרים, בתחנה זו פועלות רכבות ארוכות מן הרגיל, ולכן לא תתאפשר ירידה מהרכבת מהקרונות הקיצוניים ביותר בחלק מהתחנות במסלול הנסיעה. מומלץ להתקרב אל מרכז הרכבת לפני הירידה בתחנת היעד. תודה, נסיעה נעימה. לנתניה היוצאת מרציף 2 תתעכב כ-5 דקות.